אין מרוויח מהגזלה. מי שנוגע במה שלא שייך לו, מאבד את מה ששייך לו, ומאבד גם את מה שהוא לקח למי שהוא לקח ממנו. אם תיקח למישהו משהו ששייך לו ולא לך, אתה תאבד את מה שלקחת לו, ואתה גם סגולה לאבד את מה שהיה שייך לך. גבר שלוקח אישה נשואה מגבר אחר, דע לך, גבר שהולך עם אישה מפרק בית, הוא מפרק את הבית גם שלה, גם שלו, גם של עצמו. כי אתה נגעת מה שלא שייך לך. הייתה לי נערה, באה לי באיזה שיעור לפני כמה שבועות, מנתניה באה אליי. אומרת לי, הרב, ראיתי שיעור שלך על נשים שלוקחות גבר נשוי. אמרתי לה, היא אומרת, לקחתי את בעלי מאשתו. אמרתי לה, אני גרושה היום פעם שלישית. כמו שלקחתי, את אותו גבר שאהבתי, לקחו לי. וניסיתי אחריו עוד שתי גברים. וכל מה שמנסה, פשוט לא הולך לי. יש לי ילדים שונים מאבות שונים. אתה יודע למה, הרב? עכשיו הבנתי. כי לקחתי מה שלא היה שייך לי, וגם מה ששלי הפסדתי. אף פעם, אל תיגע במה שלא שייך לך. לא שלי. לקחת לא תהנה, אם נהנית תסבול על הענה. וגם מה שהיה לך, אתה תפסיד עם זה.